עכשיו, נמצא לה? כן, מה קורה? רוצה לדמי פה. ברוך הבא לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה ובכן לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה ושמותם עשיתם חוקים ומשפטים צדיקים לכל התורה הזאת אשר